התבקשתי להכין הרצאה או דיון שיחה על האלוהים והפוליטי בתנ״ך. והכנתי הרצאה כזאת, או נאום או שיחה, אבל אחרי שאני שמעתי את הפאנלים ואת הסוגיה של איפה, איפה התיאוריה המדינית שלנו, אני מרגיש שאני צריך להתייחס לשאלה הזאת, כי היא שאלה מאוד חשובה, ו, ואני גם, אני, אני מגיב עליה, לשאלה הזאת, בפליאה לא מעטה. זה כבר 40 שנה מאז שבאקדמיה יהודים כמו דניאל אלעזר, אפשר להוסיף את מייקל וולזר, את אהרן וולדובסקי, אבל דניאל אלעזר, בגלל שהוא uh, uh, היה יהודי דתי וה, והבין גם את המסורת היהודית קצת יותר לעומק מאחרים, אז אני מזכיר אותו במיוחד. אז זה, זה כבר 40 שנה מאז שהוא התחיל בתוך האקדמיה uh, לנהל את השיח, uh, לשאול את השאלה, uh, האם יש תיאוריה מדינית בתנ״ך, בגמרא, במסורת היהודית בכלל, והאם יש, הייתה השפעה של התורה והמסורת שלנו על העולם הנוצרי, העולם המוסלמי וכן הלאה. והתשובה שהוא נתן לפני 40 שנה הייתה תשובה של כן, תשובה מהדהדת. הוא כתב כל מיני ספרים, הוא, הוא היה חלוץ בתחום של לנסות להבין איך, איזה סוג תיאוריה פוליטית אתה צריך כדי שבתורה תהיה ברית, ברית בין הקדוש ברוך הוא ובני אדם ואז הוא בנוסף לניסיון להבין את המשמעות המדינית של הדבר והתיאולוגית של הדבר אז הוא גם התחיל לעבור לעקוב אחרי ההשלכות של הדבר הזה בהיסטוריה והוא הייתה לו תיאוריה, אני חושב שהיא נכונה, מאוד מאוד מפורסמת, שהוא הוא, הוא טען שהתפיסה שה, הפיודלית, פיודלית והתפיסה הפדרלית שאלה תרגומים לטיניים של המושג והמונח ברית עכשיו זה, הוא, הוא לא טוען ש, שהנוצרים הם פשוט לקחו את, את התורה והבינו את כל התורה כולה וישמו את זה, הוא לא טען כזה דבר. אבל מה שהוא כן טען זה שלהסתכל על ההיסטוריה של המערב ושל הנצרות בלי להבין שהתורה שה, והתנ״ך ואפילו אפילו התלמוד ואפילו ראשונים יש להם תפקיד מרכזי בסיפור של, המע... של המערב, זה אם אתה לא מבין את זה, אז אתה לא, אתה פשוט לא יכול לדבר על תיאוריה מדינית, אם אתה לא, אם אתה לא מבין שכל ההיסטוריה של, של המערב היא המשחק בין מושגים יהודיים ומושגים יווניים. אוקיי, עכשיו, בשבילנו הדבר הוא מאוד חשוב, אם אנחנו רוצים לחשוב על התיאוריה המדינית היהודית. אם אנחנו רוצים לחשוב על זה, אז כמובן שיש לנו את כל המקורות שלנו, אבל יש גם את כל המקורות הלועזיים. אז אני אתן לכם דוגמה לאיך הנושא הזה נראה בעיניי. לפני ארבע שנים אני פרסמתי ספר על הלאומיות, כפי שאליהו סיפר. ונושא הלאומיות זה... Uh, uh, זה נושא מאוד מעניין, זה מעניין לישראלים כי אנחנו כאן הקמנו מדינת לאום ורוב uh, uh, מייסדי המדינה, לא משנה אם היו דתיים או לא דתיים או באמצע, אבל רוב מייסדי המדינה חשבו שמדינת הלאום היהודית שמקימים בארץ ישראל, איכשהו קשורה למדינת הלאום היהודית בתנ״ך. זה... דבר פשוט, כולם ידעו את זה ודיברו על זה. עכשיו, בעולם היום יש התעוררות גדולה של הלאומיות, וניגשים לכל מיני חוקרים כמו הובסבאום, שהוא בכלל מרקסיסט, והטיעון הוא שרעיון הלאומיות זה דבר שנולד ב-1789, או, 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 או קצת לפני בראש של רוסו, או, או, או של רובספייר או משהו כזה. אבל יש זרם אחר של, חקי, של חוקרים נוצרים. אדריאן הייסטינג זה ספר ש, שאנחנו תרגמנו, אנחנו, כשהייתי במרכז שלם, אנחנו תרגמנו את זה כבר לפני עשרים שנה, והייסטינג, הוכיח אני חושב בצורה חד משמעית שבכל מקום, מקום שיש התעוררות של לאומיות בעולם המערבי יש תרגום של התנ״ך התנ״ך שלנו לשפה לועזית לא ואז קוראים את זה ואז אומרים אנחנו כמו ישראלים גם אנחנו רוצים מדינת לאום עצמאית אוקיי עכשיו הסיפור הזה זה, זה סיפור ש מתנהל כבר הרבה זמן באקדמיה, כפי שאתם יודעים באקדמיה יש מסורת אנטי, אנטי יהודית ואנטי תנכית. אוקיי okay, אז יש מסורת חזקה מאוד, זה, לא, לא אנחנו המצא, המצאנו את זה כאן בארץ, זה, זה המצאה של, של הנאורות הנאור, הצרפתית ובעיקר הגרמנית. והתפיסה אומרת שכל רעיון שהוא שווה משהו ושהוא השפיע, הוא מתחיל באתונה ומגיע דרך, באוטוסטראטה, מאתונה לברלין. זה הסיפור, הסיפור הזה, זה הסיפור שמספרים בכמעט כל האוניברסיטאות בעולם, גם בארץ, גם בארצות הברית, גם באנגליה, מלמדים את התור... סיפור התיאוריה המדינית כאילו שיוונים המציאו את הכל. אז עכשיו אני שואל אתכם שאלה, אם הם המציאו את הכל, אז איך יכול להיות שלכל אורך ההיסטוריה הנוצרית קמים שוב ושוב מדינות לאום וכל פעם אפשר לחפש מאיפה זה צץ במקורות היווניים? התשובה היא, זה לא צץ ממקורות יוונים כי אין שום מקור יווני לדבר הזה. היוונים ידעו שיש אתנוס, זאת אומרת עם, שיש גוי, יש כזה דבר. אבל מדינת העיר שלהם היא אף פעם לא הפכה להיות מדינת לאום. אז מאיפה זה בא? מהרומאים? לא, הרומאים יש להם את התפיסה ההפוכה. הרומאים הם במשך 500 שנה פיתחו את התפיסה של אימפריה עולמית והתפיסה הזאת היא גם לא המצאה שלהם, אבל זה עיקר התיאוריה המדינית של, ה, של, של, של העולם הרומי וגם של היורשים שלהם, מי שמכבד מאוד ומוכיר מאוד את העולם הרומי בעולם הנוצרי, אז גם הוא הולך לכיוון הזה של אימפריה נוצרית, אז מאיפה זה בא? אז התשובה היא פשוטה, אך ורק מהתנ״ך, אך ורק. עכשיו הקריאה הזאת של מדינות לאום שעצמאות עמים מהתנ״ך זה לא איזה סטייה, פרשנות מוזרה. בספר דברים, בפרק ב', משה רבינו אומר, ש <מסביר>, מסביר לעם ישראל שלמרות שהוא מדבר עם בורא שמיים וארץ וכנראה יודע משהו על התורה שצריך ללמד לכל העמים, למרות זאת הוא נותן לעם גבולות, והוא אומר, יש לנו שכנים ואנחנו, אסור לנו להיכנס, להתפרץ למדינות <mail Copy> <out> <mountain people> <out> <monisch> שלהם, אנחנו לא הולכים לכבוש אותם, אנחנו לא הולכים ללמד אותם דרך כיבוש. הוא אומר את זה, הוא ממשיך. במשפט, בהמשך הדרך הוא מסביר שמלך ישראל צריך להיות מלך רק מעם שלנו, שנביא צריך להיות נביא רק מעם שלנו, זאת אומרת הוא נותן לעם גבולות, האלוהים שלנו הוא אלוהים כנראה הראשון בהיסטוריה שנותן לעם גבולות ואז הוא אומר אסור לכם להמליך מלך מעם אחר ואסור לכם להקשיב לנביא מעם אחר. הוא לא אומר שאין נביאים בעמים אחרים, הוא אומר פשוט הנביא נביא שלכם, הוא צריך להיות מעם שלכם. Okay, והמבנה הזה של יש לנו את החוקים שלנו, את המלך שלנו, את הנביאים שלנו, את המסורות שלנו וגבולות, ואסור לנו לחרוג מהם, המבנה הזה הוא המודל של מדינת לאום לכל ההיסטוריה הנוצרית, ומשם התפש... התפשטה לכל העולם. עכשיו אפשר לקחת כל מיני דוגמאות כאלה, יש אין סוף דוגמאות כאלה של דברים שהם כנראה באמת חלק מהתורה שלנו, הם לא דברים שאנחנו הדגשנו אותם בדורות שלא הייתה לנו מדינה עצמאית, okay, אבל זה לא אומר, לא אומר שחז"ל לא התייחסו, זה לא אומר שהראשונים לא התייחסו, אבל לא הדגשנו אותם. עכשיו אם מישהו רוצה רוצה להתקדם בנושא הזה, אז אני לא בדיוק מבין מה, מה הבעיה להתקדם עם הנושא הזה. יש, יש עשרות ספרים שנכתבו, אני לא אומר ש, שכולם צודקים, שכל דבר ש, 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 שאיזה פרופסור כתב, כתב זה, זה, זה דבר נכון, אבל יש כבר עשרות ספרים בתחום הזה. ארבעים שנה אנשים עוסקים בזה. אז אני, אני לא מבין, אם אתם לא מכירים, אז, אז, אז בואו נשב ונכיר. אוקיי? Okay? עכשיו, יש מכשול, אני לא רוצה להגיד שזה פשוט, יש מכשול. מהו מכשול? המכשול הוא בעיקר שבאקדמיה הישראלית סוגדים לאקדמיה הגרמנית והאקדמיה האמריקאית ולא רוצים לפנות מקום לת לתת כבוד לתורה. אז את זה לא, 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 לא מלמדים כאן. אני לא אומר שאין בכלל, יש פרופסורים מסוימים. אבל בעיקר הפרופסורים המסוימים האלה הם ניגשים לנושא וכותבים ספרים ומאמרים שמנסים להוכיח ש... שאכן התיאוריה המדינית היהודית היא פשיסטית. זאת אומרת יש מספיק פרופסורים שאומרים את זה אבל זה, זה פשוט קשקוש. המסורת האנגלית של, של ה-common law כל אחד שבכלל מסתכל על זה, יודע ש, שכשאלפרד, מלך אלפרד, איחד את המלוכה האנגלית בפעם הראשונה, הוא נתן להם חוקים, והחוקים האלה הם היו בעיקר מבוססים על ספר שמות. זאת אומרת, הוא לקח חוקים שלנו, ועל זה ביסס את החוק של, של, של אנגליה. ו, ולכל אורך הדרך ההיסטוריה האנגלית, אנחנו נפגשים בהוגים עצומים של ה-common law. ג'ון פורטסקיו מייסד הזרם common Law באופן פילוסופי אפשר להגיד הוא פותח את הספר שלו עם ציטוטים מספר דברים והוא אומר ספר דברים הוא דבר שאנחנו צריכים להבין את היחס בין המלך והעם מספר דברים כמה, יש, שוב ושוב חוזרים ל, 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 למשפט המלך שלנו, והוא אומר, הנה, הנה, זה הבסיס, כל מלך בעולם, כל מלך נוצרי צריך לבסס את תפיסת העולם שלו על ספר דברים, וכן הלאה וכן הלאה. בואו נדבר על עשרת הדיברות. כל העולם הפרוטסטנטי כולו, אני לא מכיר אפילו, יוצא מן הכלל אחד, טענו שהחוק הטבעי הוא עשרת הדברים שלנו. תיקחו מישהו כמו מת'יו הייל, שהוא היה ההוגה הכי חשוב באנגליה ב, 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 בשנים אחרי שהחזירו את המלוכה. הוא, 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 הוא יסד מחדש כאילו את המלוכה. מת'יו הייל אומר שלב הציוויליזציה האנגלית זה ההוקרה בעשרת הדברים של היהודים. אומר משה רבינו שם את זה באמצע העולם כדי שאנחנו נוכל להבין איך לנהל את העולם. וכך הוא מדבר, זה דבר פשוט, זה, זה נמשך, הדבר הזה נמשך מאות שנים אבל אי אפשר לקחת קורס בדבר הזה באף אוניברסיטה בארץ ולא באריאל ולא בבר אילן ולא בשום מקום, אין, זה לא קיים. עכשיו למה? החומר הוא נמצא אבל יש כל מיני אנשים שלא רוצים ללכת בכיוון הזה, קודם כל חוששים פשוט, אם אני אתחיל ללמד את התיאוריה המדינית היהודית, אם אני אקח את התנ״ך ואתחיל להתייחס לזה כאילו ש, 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 שיש שם איזה משהו שווה, ש, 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 שניתן ללמוד מזה, אז, אז ימקמו את האף, יגידו מה פתאום, מה קרה לך, אם הפכת לחרדי, נפלת על הראש, אז כולם מפחדים, קודם כל מפחדים. ושנית, יש... סיבה לפחד כי יש באמת אנשים שינקמו בהם, יש באמת אנשים שיגידו כזה בן אדם אנחנו לא צריכים לקדם. אוקיי, okay, אז אנחנו מבינים את הסיפור הזה שהאקדמיה היא בולשוויקית והיא לא רוצה אותנו שם. אבל, אבל זה לא כאילו שיש לנו ארגונים, יש לנו מוסדות, יש לנו חברים, יש לנו כסף, יש לנו זמן. אם רוצים ללמוד את הדברים האלה אז ניתן ללמוד אותם. אנחנו לא לומדים אותם בגלל שאנחנו לא רוצים ללמוד אותם. זהו. זה, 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 זו הסיבה. לא רוצים. עכשיו, פסיכ, אני לא פסיכולוג, אני לא יכול להסביר את הדבר הזה. אולי זה פחד, אולי זה... זה אבל בסדר, דן אלעזר הוא לא מעולם הישיבות, הוא לא אחד מאיתנו, אני לא יודע, ת, תגידו לי. אני לא יודע. אבל עשרות יהודים טובים השקיעו... זמן רב מאוד בהרבה משנות האחרונות כדי לחיות את הנושא הזה של, של תיאוריה מדינית יהודית, הדבר ניתן לבצע אותו. אוקיי, okay, אז נותר לי קצת זמן אז אני אדבר על התנ״ך. דיברנו קצת על, על המתח בין בין קודש לחול זה הנושא שלנו היום וה, והדיון התקרב מספר פעמים לנושא של התנתקות מהעולם. עכשיו אני רוצה להגיד משהו, אני מקווה שזה לא מפתיע את אף אחד אבל אני חוש, חושש שלא כולם מכירים את הנושא הזה אז אני אגיד את זה בצורה פשוטה מדי ואחרי זה אתם תתקנו אותי התנתקות מעולם קיים במובן הטהור לא אצלנו, אבל אצל היוונים. אפלטון, אפלטון רואה את עולם השינוי. העולם שלנו, הוא רואה את זה בתור שינוי בלתי פוסק. והוא אומר, איך אנחנו נצא מזה? איך יוצאים מהדבר הזה? והוא חשב שהוא מצא דרך לצאת מהדבר הזה. הוא אמר, דרך הפילוסופיה, אנחנו חושבים על דברים שהם יותר ויותר ויותר אוניברסליים, יותר גנרליים עד שמגיעים לדברים שהם אוניברסליים לחלוטין והכרחיים, וכשאנחנו מגיעים לשם אנחנו כבר בעולם אחר. והמטרה שלו, הוא טוען, שהמטרה של כל פילוסוף זה לצאת מעולם השקר של הדברים שהולכים ומשתנים, להגיע לעולם של הדברים שהם נצחים ואף פעם לא, הם נצחים ושלמים ואף פעם לא משתנים. אוקיי? Okay? ובשבילו הפילוסוף חוזר מהעולם הזה רק בגלל שמכריחים אותו. זאת אומרת, יש, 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 יש ישיבות קטנות, אקדמיות כאלה לפילוסופים יוונים, ו... אם יש להם את הדרך לעשות את זה, הם מתנתקים, כל החיים שהם יושבים שם וחושבים על עולם האידאות. זו המטרה שלו. כל השאר, כל השאר, אם מכריחים אותך לבוא ולשרת בצבא, או ב ב לשרת במדינה, אז אתה תעשה את זה, כי מכריחים אותך. אבל, אבל באמת, עולם האמת זה עולם האוניברסלי. עולם ההיסטוריה... עולם העם המסוים, המקום הפרטי, זה עולם השקר בשבילו. Okay, אפילו אריסטו, שנוהגים להגיד, וזה נכון, שהוא יותר, יותר קרוב אלינו, בגלל שהוא יותר מתעניין ב ב בעולם הזה, זה, זה נכון, אבל אפילו, אפילו אריסטו מגיע בסופו של דבר למסקנה שאם יש לך את האפשרות להתנתק מהעולם לחלוטין, שמישהו אחר יטפל במדינה ובכלכלה ובמשפחה, מישהו אחר יטפל בזה. החיים האידיאליים בשביל אריסטו זה לשבת ולנצח, להתבונן באלוהים. אוקיי, ותבינו, יש אלוהים באפלטון ויש אלוהים באריסטו, אבל זה לא אלוהים שלנו. זה אלוהים שלא מדבר עם בני אדם, שלא בורא עולם. שלא עונה לתפילות, שלא מתעסק בהיסטוריה, שלא מתעניין בכלל במה שקורה אצל בני אדם, זה, זה האלוהים של אריסטו. עכשיו אפילו הנוצרים, הנוצרים במשך אלפיים שנה ניסו איכשהו לקחת את התנ״ך שלנו ואת הברית החדשה ולהשלים אותם איכשהו לעשות איזה פריש מיש <fuck you'miss> ולהגיע למשהו ש, שיכול לעשות שכל. אפילו אקוויינס, אחרי אלף שנה, ממשיך להגיד, כן, האמת היא שאתה לא צריך להתחתן, ואתה לא צריך להביא ילדים לעולם, ואתה לא צריך לעסוק בפוליטיקה. אם אתה בן אדם שמסוגל לשבת ולהתבונן על האלוהים, אז תלך למנזר, ואלה החיים הכי טובים שיש. אוקיי? Okay, אז כל מה שאמרתי עכשיו, זה, יש כאן טיפה של הגזמה, זה לא בדיוק פייר, אבל זה בערך נכון וזה בערך פייר, אוקיי? Okay? עכשיו, אם, כשאנחנו ניגשים לתנ״ך, בואו נשאל את השאלה הזאת. האם בתנ״ך, בתורת משה, בנביאים, האם אנחנו מוצאים דבר שדומה לזה? אני לא מדבר על תורת הנסתר, אני לא, יש כאן מומחים הרבה יותר גדולים ממני לגבי כל מיני זרמים בהיסטוריה, חשובים בהיסטוריה של היהדות, אני לא מומחה לזה, אני לא הולך להביע דעה, אתם יכולים להביע דעה. אבל לגבי התנ״ך, בתנ״ך אין דבר שדומה לדבר הזה, לשאיפה של אפלטון ואריסטו, לצאת מתוך העולם ולהיות... מוח מנותק שפשוט יושב ומתבונן על, על עולם האידאות ואלוהים. זה לא קיים. אוקיי, אז, אז מה, מה המהלך של התנ״ך? אולי זה יפתיע אתכם. קודם כל, התנ״ך, התנ״ך הוא ספר שמתמודד מהעמוד הראשון שלו בסוגיות פוליטיות. לב הסיפור התנ״כי זה, זה לא תיאולוגיה, למרות שיש שם הרבה מאוד על אלוהים והרבה מאוד... תיאולוגיה, היסטוריה, יש כל מיני דברים מעניינים, אבל לב הסיפור הוא שבעולם שבו נכתב, נכתבה התורה, באותו עולם, העולם נשלט בידי אימפריות. אנחנו קורא, קוראים על זה. מצ, מצרים, אשור, בבל, פרס, האימפריות האלה הן דומות מאוד בכל מיני מובנים לאימפריה הרומית אח, לאחר מכן. הם מאוד שונים אחד מהשני, אבל דבר אחד אנחנו יכולים להגיד שדומה אצל כולם. התפקיד של המלך זה לכפוש את העולם. במצרים פרעה היה בעצמו אליל, בבבל ואשור ופרס הוא לא היה אליל, אבל הוא היה הבן של האלוהים, או הבן של ה... או יד ימינו של האלוהים. והתפקיד שלו, תמיד אנחנו מוצאים את זה בחפירות ארכיאולוגיות, מה שאנחנו מוצאים מה, מהאדמה זה הנחיות מהאלילים מה, אל, האלה למלך, לכבוש את כל העולם, לעשות שקט, לעשות סדר בעולם, להפסיק את כל המלחמות, להביא לשגשוג כלכלי עולמי ולהנחית חוק אחיד על כל העמים, זה התפקיד של המלכים האלה. וכשאנחנו קוראים את התנ״ך אנחנו קוראים התמודדות של עם קטן שיושב בתפר בין מצרים ואשור בבבל והמנהיגים הרוחניים של העם הזה אומרים לא ייתכן שזו התשובה, התשובה הפוליטית שזו, שזה הפתרון לשאלות הפוליטיות, שדיקטטור עולמי הולך להשליט סדר על כל המדינות, להרוג את כל מי שהוא רוצה, לדכא, לקחת את הנשים, לקחת את העושר במקדשים שהוא כובש, וזהו, זה מה שיש במציאות, זה לא יכול להיות. השאלה הפוליטית הזאת, היא, היא מה שדוחפת ל... אברהם, אברהם אבינו שהוא יוצא מאור כסתים, זאת אומרת הוא נולד וגדל בתוך העולם הזה והוא מחליט שהוא הולך, זה היה רעיון קודם כל, זה היה רעיון כנראה של אבא שלו, אבל, אבל אברהם אבינו שומע את כל האלוהים ועוזב את האימפריה העולמית של ימיו. אומר הדבר הזה הוא לא יכול להיות מוסרי, הוא לא יכול להיות נכון פוליטית, תיאולוגית זה לא יכול להיות אמת, ומתיישב בתור איזה אוהל על איזה הר בארץ ישראל. עכשיו זה, זה, זה פתח לדיון של איך אתה יכול לבנות משהו שהוא יותר טוב, אוקיי? ובתורה אנחנו מוצאים כל מיני תשובות, אני דיברתי כבר על הגבולות, ו... יודעים מה, אני אעצור שנייה ואני רוצה לחזור לגן עדן. כי זה חשוב בגלל שאמרתי שאצל אפלטון יש עולם של אידאות, שכל פילוסוף יכול להגיע אליו לה ולמצוא את, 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 את האידיאל הנצחי ופשוט להתבונן בזה. עכשיו, היכולת של בני אדם להבין אידא, אידאות, אידיאלים, זה גם קיים בתנ״ך, אוקיי? Okay, אנחנו פותחים את העמוד הראשון של ספר בראשית ואנחנו רואים תיאור של עולם אידיאלי. הקדוש ברוך הוא כשהוא מייצר את העולם, יש לו רעיון של עולם אידיאלי. עולם יפה, עולם מלא חיים, כל מיני סוגים של בעלי חיים, אחרי זה בני אדם, והוא מברך אותם, והוא אומר פרו ורבו. ומילאו את הארץ, וכבשוה, אוקיי? Okay? יש, הוא, הוא רוצה, האידיאל של האלוהים זה ש, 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 שבני אדם וכל החיות הם, הם יחיו וישרצו וימלאו את העולם. אבל מה? בפסוק הבא הוא אומר, אתם תאכלו רק פירות ועשף, וכל החיות יחיו על עשבים. זהו. נכון? עכשיו, התפיסה הזאת היא לא תפיסה מוזרה, לא מוכרת, אנחנו מכירים את התפיסה הזאת מההיסטוריה. יש, יש אוטופיות לכל אורך הדרך של ההיסטוריה של העולם, שהם מתחילים עם, עם סיפור גן עדן ועושים איזשהו חיקוי של הדבר הזה, ואומרים, זה אפשרי, ניתן לעשות את זה. האם תורת משה אומרת לנו שזה אפשרי וניתן לעשות את זה? התשובה היא לא. התשובה היא לא. האלוהים, מה? <ד PLAYING> hmm. לא, החרב, נכון, החרב מתהפכת, אבל התשובה היא פשוט לא. למה? בגלל שמשה רבינו מתייחס לרצון הזה של, ה של האלוהים שדבר, ש כ כ כדבר שהוא לא לוקח בחשבון את טבע האדם. עכשיו שוב, אני לוקח משהו מסובך והופך את זה לפשטני מדי, <macam> אבל... אבל תאפשרו לי קצת. יצר לב האדם רע מנעוריו. זו המסקנה של האלוהים אחרי כמה דורות של ניסיון להדריך את בני האדם איך לחיות. בני האדם לא רוצים לאכול פירות ועשב. גם הבהמות, גם החיות הטורפות, גם הם לא רוצים לאכול עשב. העולם לא רוצה לקבל את, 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 את האידיאל של האלוהים. אתם מכירים את זה מחז"ל, זה, זה, זה דבר ידוע. העולם לא רוצה לקבל את, את התפיסה הזאת. אז עכשיו כל התורה, ו, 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 וגם בהמשך בנביאים, זה חיפוש אחר התמודדות עם הבעיה הפוליטית הבאה. יש אימפריות טורפות, ש... לא אכפת להם להרוג, לכבוש מדינה, להרוג עשרת אלפים איש, את כל האצולה, את, את המלך להוריד לו את האוזניים ואת העיניים ואת האצבעות. העולם מלא כאלה דברים. האם ניתן לעשות משהו תורני, משהו שיהיה יותר דומה למה שאלוהים רוצה, למרות שבני אדם הם, הם, הם פשוט רעים ו... ו, ו בכל מקום שאתה מנסה לעשות משהו איתם, הם, הם פשוט מסרבים ועושים כל מיני דברים נוראים. אז יש שורה של תשובה, שורה של ניסיונות כאלה, שורה של תשובות. יש את, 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 את חוק בני נוח, את, את ברית נוח, שאפשר להגיד, אחרי המבול, הקדוש ברוך הוא אומר, אוקיי, אנחנו, אני צריך להתפשר, אין מה לעשות. או שאני הורס את כל העולם והורג את כולם, או... שאני מתפשר. ואלוהים מתפשר, הוא, הוא נותן לבני אדם לכל חיות, הוא נותן עונש מוות, זאת אומרת, הוא נותן את האפשרות שבני אדם הם גם יהרגו אחד את השני כדי לנסות להשליט צדק, כדי להביא צדק לעולם. אוקיי, אז זה צעד ראשון או צעד שני, תלוי איך אתה סופר, של התפשרות. עכשיו, אין, אין לי מספיק זמן. לעשות את כל המהלך, אבל אם אנחנו נלך מספר בראשית עד סוף ספר מלכים, יש רצף שבו שוב ושוב האלוהים מתפשר. האלוהים רוצה, רוצה לדבר עם עם ישראל, רוצה עולם של צדק אבל הוא מתפשר, הוא הולך ללכת על עם ישראל רק. הוא רוצה לדבר עם ישירות עם עם ישראל ולהגיד להם את מה שיש לו להגיד להם אבל הם, הם לא מסוגלים לשמוע והוא מתפשר ומאפשר לנביאים לקחת את התפקיד הזה אחרי זה רבנים הוא רוצה שעם ישראל יחיה בלי משטר מרכזי בלי מלך בלי כל המנגנון הזה, המנגנון של דיכוי ומיסוי שיש אצל כל העמים בספר שופטים עושים את הניסיון הזה, מנסים לחיות בלי זה ומסתבר שזה בלתי אפשרי ושוב האלוהים מתפשר, גדעון אומר לא אני לא מוכן להיות המלך okay? ושמואל אומר לא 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 אסור שיהיה מלך אנחנו לא יכולים להיות כמו שער העמים. ואלוהים אומר לא אני מתפשר כי אין לי ברירה, מה אני הולך לעשות? אני לא הולך להחריב את כל העולם שוב. אז אם אני רוצה שאיזה טוב יצא מהסיפור הזה, אז אני צריך להתפשר ולהקים מדינה. עכשיו, כל הסיפור הזה של איך מגיעים למדינה, זו ההשראה לכל הסיפורים של הקמות מדינה. איך, איך, איך הקימו מדינה ו-state of nature ו-social uh, uh, contract וכל כל, כל הנושאים האלה, שדרך אגב אני מאמין שהטיפול בהם הוא הרבה הרבה יותר טוב ונכון ואמיתי בתנ״ך מאשר אצל המשכילים שעיוותו את זה, אבל, אבל סיפור הקמת המדינה מתוך האי יכולת של בני אדם לקבל קודם כל את, את, את חזון גן עדן ואחרי זה את, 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 את חוק בני נוח ואחרי זה את תורת משה, האי יכולת של בני אדם לשאת את הדברים האלה, זה מביא שוב ושוב לפשרות. אוקיי, ואיך נראים הפשרות האלה? יש הרבה מאוד פשרות, אתם מכירים חלק מחז"ל שמתייחסים באופן מפורש לשאלות כאלה, אבל פשרות כמו הקדוש ברוך הוא מאפשר לנו uh, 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 לקריב קור... Uh, לקריב uh, בהמות בתור קורבן. זאת אומרת, הוא, הוא, זה לא המצאה שלו, זה המצאה של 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 של, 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 של הבל. הוא, הוא לא אמר לנוח לעשות את זה, זה נוח שיורד מהתיבה ואומר, אוקיי, אני אקח אחד מכל אלה ואני... אוקיי, אז יש פשרה כזאת, יש פשרה לגבי המלך. המלך יכול להיות, מותר שהוא יהיה מלך בתנאי. ש... מה? שהוא לא מרבה בסוסים, הוא לא מרבה בנשים, הוא לא מרבה יותר מדי בזהב וכסף. מה הוא אומר? מה משה אומר לנו? הוא אומר, אפשר מלך, אבל אחרי זה קוראים לזה מלך חוקתי. מלך שהוא מתחת לחוק, שהוא מקבל את התורה מה, מהכוהנים, והוא צריך לכתוב ספר תורה, הוא מתחת לחוק, הדבר הזה מתחיל אצלנו. וכל פעם שמישהו מזכיר the rule of law אתם יכולים לראות איך בהיסטוריה של אנגליה איך הם לקחו את הפסוקים האלה מה, מה, מהתורה שלנו ו, והפכו את זה לחוקה האנגלית. וכמובן העניין של לבלתי רום לבבו מעל אחיו שהמלך בישראל הוא אמור להיות אחד מהעם הוא אמור להיות מישהו שסובל את הסבל של העם. עכשיו, גם זה בלתי אפשרי, אתה יכול להגיד, גם זה בלתי אפשרי, גם זה אידיאל. אבל זה לא אידיאל כמו גן עדן. התפיסה המדינית של התורה היא שצריך, אנחנו מחפשים, כשאנחנו בונים את התורה, אנחנו מנסים לתקן את העולם, אבל אנחנו לא מנסים להגיע לאידיאל בלתי אפשרי. התפקיד של התורה זה לתקן את העולם כפי שהוא. לאתר את הנקודות שבהן ניתן לדחוף על המציאות ולהביא אותו לדבר יותר גבוה. זה התפקיד של התורה. זו המסגרת המדינית של התנ״ך. עכשיו, כשאנחנו מדברים על הברית, עכשיו אני חוזר לדניאל אלעזר, דניאל אלעזר, כשאנחנו מדברים על הברית, אנחנו מדברים על משהו מיוחד שלא קיים בשום מקום בעולם עד שהתורה שלנו נולדה. מה זה הברית הזה? זה ברית, וחלק מהמחקרים מציינים, הם, הם, הם לוקחים בריתות בין מלכים גדולים ומלכים קטנים במזרח הקדום, ואומרים, תסתכלו, מה, מה, מה זה הברית הזה? הברית בין הקדוש ברוך הוא ואברהם אבינו, הברית בין הקדוש ברוך הוא ומשה רבינו, הברית בין הקדוש ברוך הוא ועם ישראל. זה כמו הבריתות שהכרנו במזרח הקדום, אבל עם, עם, עם שינוי גדול, שהבריתות עד, עד התורה, הבריתות היו תמיד בין מלך גדול שיש לו אימפריה, ומלכים קטנים ש, שהוא צריך את עזרתם. ומה המשמעות כאן? שהקדוש ברוך הוא אינו כל יכול, סליחה שאני אני גולש כאן לתוך תיאולוגיה, ו... אבל כאן אני אסיים. הפשט הוא, אני לא מדבר על ה... מה, מה, מה שצריך לעשות, עושים עם זה בימי הביניים, יכול שצדקים, יכול שלא, אבל הפ... הפשט הוא שהקדוש ברוך הוא לא יכול בלי עזרתם של בני אדם. הוא צריך את הברית עם בני אדם בגלל שהוא לא יכול, הוא יכול להחריב את כל העולם, אבל הוא לא יכול... לגרום לבן אדם להיות משהו יותר טוב מאשר הוא, לא יכול להכריח אותו. כמו שגבר לא יכול להכריח את אישה, אשתו להיות יותר טובה, והיא לא יכולה להכריח את בעלה, זה צריך לבוא מבפנים. אז דניאל אלעזר אומר, החידוש בברית של התורה זה שהמציאות עצמה, האלוהים עצמו, הוא לא יכול, הוא לא יכול להביא לעולם אידיאלי. זה לא קורה אצלנו. זה אפלטון מדבר על זה. אצלנו העולם עולם שבור, ולתקן את זה, הקדוש ברוך הוא צריך את עזרתנו, והוא הוא, הוא מתייחס אלינו כאילו שאנחנו מלכים מקומיים שיכולים לעזור לו לקדם את העולם לקראת משהו יותר טוב. עכשיו, זו תפיסה נהדרת של, של מה היחס בין... בין העולם הנורא, הפוליטי והאידיאלים בעולם. אבל לא מלמדים את זה באוניברסיטאות. אוקיי, okay, אני אעצור כאן. תודה רבה.